טוב, אנחנו הולכים להדגים פירוק של כיסא והרכבה של אחד חדש. כל מה שצריכים זה יפני, סכין, מברג, קפיץ, מברגה, לא משנה איזו, או מפתח הלן ידני, ווזלין. ניקח כיסא. רגע, תראה את הכיסא, שים אותו ישר. אנחנו רוצים להחליף רק את המושב הזה. אוקיי? כל מה שצריך לעשות זה להוציא את הדיסקות. דיסקה ראשונה מצד ימין. דיסקה שנייה מצד שמאל. זה עם סכין יפני עושים. בחוץ. עכשיו מוציאים את הברגים. לכל צד יש 3 ברגים באותו גודל. בורג ראשון, מהציר. ושתי ברגים שתופסים את הגב. עכשיו הופכים את הכיסא ועושים אותו דבר צד שני. בורג אמצעי של הציר. ושתי ברגים של הגב. עכשיו הגב יוצא, המושב יוצא, ונשאר לנו 2 תומכות שחורות. עכשיו בתומכה השחורה מצד ימין היא מסתירה את הקפיץ בעצם שנמצא פה. נראה אותו. עכשיו אנחנו רוצים להחליף את הגב בעצם לגב אחד אחר. לוקחים את הגב החדש, הנה הוא. את המושב החדש, סליחה. מורחים וזלין איפה שהקפיץ נכנס, דוחפים את הקפיץ לתוכו, יש חור שהוא נכנס לתוכו. עכשיו תסביר מה אתה עושה. במברג. הנה הוא. לח אותו בצורה אלכסונית כדי שהקפיץ לא יברח. אני משחיל את הקפיץ לתוך החור. הפלסטיק השחור. יש חור בחלק השחור גם כן, שהקפיץ נכנס אליו. אחרי שהוא עושה את זה, מחזיר... אני אותו שהוא לא יעלה בחזרה, שהקפיץ לא יברח מהחור. מחזיר את השייבה ואת הבורג, סוגר. עכשיו תעשה בדיקה שהקפיץ בסדר. הקפיץ בסדר, חוזר. צד שני עם קפיץ, פשוט סוגרים את הכיסא. מחזירים את הגב. שתי ברגים. אותו דבר צד שני. בוא תראה שהכיסא עובד כמו שצריך. יש חזרה. נסיים את הדיסקות חזרה. וכמו חדש.